יש קטע כזה בקבלה, שאומר שברגע שקורה משהו שאנחנו לא רוצים, בעצם הוא גם קורה בהשגחה. זה גם אור שבהסתר, זה גם איזה מתנה עבורנו, אבל אנחנו לא רוצים אותו. זה יכול להיות דוח שקיבלנו, משהו שהתפקשש, דחייה, כל דבר שממש לא רצינו וקרה. אז מה שהקבלה אומרת שאנחנו יכולים לעשות שם כדי לייצר שינוי בתוך המציאות הקוונטית, הפיזית, הגשמית, זה פשוט להודות עליו. להיכנס לכמו מין טרנס פנימי של הודעה, אבל לא הודעה שהיא חרטה, אלא הודעה שאנחנו באמת מאמינים בה. תודה שהדבר הזה קורה בחיי, כי יש פה משהו שהוא כנראה טוב עבורי, ואני עוד לא רואה אותו, אבל אני מודה עליו, כי אני יודעת שמה שמכוון את הדברים, הבורא הוא טוב ומטיב, וזה אחד הדברים שהם בעצם נעשו עבורי. ואז אחרי שאנחנו מודים עליו, אנחנו כמו משנים את התדר. אנחנו מקבלים את הקיים ומאפשרים למשהו טוב להופיע. זאת אומרת, לאיזושהי הפתעה, איזשהו נס.